Hello, fellas guitarists. Как дела? העצים פה התחילו לפרוח. יש להם פריחה סגולה. לא יודע איזה עץ זה. אולי במקום מספרים על העצים, שימו את השמות של העצים. נשמע אפילו משפט לשיר. אולי במקום מספרים על העצים, תשימו שמות על העצים. או יא, או או יא, או יא, או יא, או יא, נר יא, או יא. שקטים הרחובות היום. שקטים הרחובות, ואני מתרגל בסטופים. אני מתרגל קיקבס. אני מתרגל קיקבס. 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 זה הבסיס. קיקבס, זה הבסיס. קיקבס, מה הבסיס? הבסיס זה קיקבס. מה הבסיס? הבסיס זה קיקבס. לקוד קיק יש בס. קיקבס. כל קיק יש בס, מה שנקרא, לכל קיק יש בס. מי זה דור? איזה אור? אני עכשיו הולך לאולפן, האולפן עוד פתוח. יסנו סגר את ה... איזה אור? לא, אני עכשיו בא. איזה אור? לא יודע, רגע, סגרת עכשיו? סגרת האזעקה? לא. למה לא? כי אתה פה. אה, זה לייב? בוא, בוא. מה זה, אנחנו לייב? יש אנשים בכלל בלייב שצופים? יסנו, תקשיב, אני עכשיו רק בא, אני לא הייתי. אתה יצאת בעצם בלי לסגור. אחד, אני עוד לא הלכתי, אני כולו הולך להעמיס את הדברים לרכב. בית? דבר ראשון, בית, אני רואה אותך פה. זה מצולם, זה מצולם, זה הכל מתועד. בוא, נביא אותך לאוטו. יאללה. נעשה בינתיים לייב. זה לייב עד האוטו. זה ג'ומבר, שאנחנו כן יודעים שהיית פה, כי כשבאנו לא היה אור באולפן, ושלכם, ועכשיו יש אור. אז אולי יש מישהו באולפן? אתה. אני לא הייתי 4 שעות, עכשיו אני חוזר. מתי? לא מאמין לך, יש. הנה, אתה רואה שיש אור עכשיו באולפן? קודם גם היה. כן. זה אחד הקרפים. בוא איתי, אז בוא נלך לרע, אולי יש שם... לא, היה... אנחנו באנו, היה חושך בכל מרכז הצעירים. אגב, יש צופים עכשיו. מי הצופים? לא יודע, אבל יש אחד. אולי זה סטוקר של כל פעם. הוא לא אומר מי זה הוא גם, אתה יודע, או מי זה הוא יהיה. לא יודעים. קיצור, אז שבאנו... יש לו, דבר אתה, אולי אתה תביא לנו צופים אחרים. שלום. כשבאנו עכשיו למרכז הצעירים, אז לא היה אור. נכנסנו לאולפן, ניגענו. יוצאים, יש אור בכל המרכז. היינו בטוחים שזה אתה, כאילו. לא, זה לא הייתי אני. אבל זה לא אתה. האומנם. טוב, אז שתהיה משמרת נעימה. יש... פחד ותיעוב במרכז הצעירים. לא יודע, לפני שנייה היה פה הומלס שהחזיק את הזין שלו בחוץ, ויש טין פה על הרצפה, אז... אאוץ'. אולי זה מי ש... אבל בדרך כלל זה מה שאתה עושה, אתה מחזיק ואתה משתין על הרצפה, לא? כאילו, מה הקשור זה שהיה הומלס? חשבת על זה? בסדר, חשבתי לציין. זה יכול גם... לאן אתם הולכים עם כל הציוד הזה? הביתה. למה עם כל הציוד? מה זה הציוד? ציוד אישי? באמת? כשאנשים מלאים בציוד, תאמינו לי. אני לא יודעתי מה זה מיקרופון שהייתי בגילם, איזה משפטים של מבוגר יש להם, קראתי למישהו נער. בסדר, כשהיית בגילי עוד לא המציאו את המיקרופון. פגר. קיצור, מה? אז אתה חוזר? מה? אתה לא חוזר. לאן?
לא, הלכנו הביתה, זה... אז בעצם לא סגרת שיצאת. כי אתה פה, ג'ומו, אתה רוצה אני אלך, אני אינה לכי. אבל הייתי פה, אתה לא מבין שאני במקרה באתי עכשיו. מה זאת אומרת? אתה לא מבין שאני רציתי לנעול, אבל במקרה ראיתי אותך עכשיו, אז לא נעלתי. מה פתאום? אני עכשיו, ראית אותי בא להעמיס את הדברים, מה יש עליי תיק? משהו בגרסאות פה לא... משהו בגרסאות פה לא עובד. רגע, אז יכול להיות שיש מישהו למעלה? כן, האמת שכן. אוקיי. תודה. קיצור, אהוב הלילות. דלתות פנייך נעולות. אוי.